שלום חברים, הגענו לפרק החשוב ביותר. תשתדלו לא למרוח את זה על הקצוות. ניקח שתי מנות, נסגור את הפח, נתחיל לעבוד. אז אני לוקח איתי את הגליל של הירייה, ובמקרה הזה יש לנו פינה, חיבור אחד, משק, שני לוחות גרס ביחד זה משק. יש לנו משק אחד, ואם יש לכם כמה, ואתם בחדר יש לכם כמה וכמה, אתם מודדים פעם אחת וחותכים לכם את כל הסרטים מראש, ומניחים אותם על הסולם, ומתחילים מלמעלה. אנחנו מבצעים מריחה, דשנה של חומר. כרגע אנחנו על הסולם, אז עד איפה שאתם מגיעים, ברמה כזאת נוחה, מניחים את הירייה כמעט עד הסוף, לא צריך להגיע ממש עד הסוף. במקרים רגילים יש לנו פה תקרה, במקרה הזה אין לנו. אתם לוקחים את השפכטל והולכים איתו כלפי מעלה בעדינות. סחיטה כלפי מעלה רק לחלק הזה. ומפה אני פשוט ממשיך וסוחט. כאשר אתם מפעילים לחץ מתון, לא חזק מדי, לא חלש מדי, לחץ מתון. לחץ מתון זה אומר שכל אחד מפעיל את הלחץ שהוא מוצא לנכון. אנחנו אמורים להשאיר את החומר, לא לקחת את כל החומר. אז לחץ מתון, יורדים איתו פעם אחת, מתעלמים כרגע מהעודפים שהצטברו לנו, ועכשיו אנחנו מתייחסים אליהם. איך אני מוחק את העודפים מבלי לפגוע באמצע? אותו סיפור בדיוק, אני אראה את זה כאן למטה או אני אראה את זה כאן. אני לוחץ רק על חצי מהידית, רק על חצי מהידית, שהחצי הפנימי שאמור לפגוע באמצע הוא למעשה באוויר. זה עובד ככה. פעם אחת מפה ופעם אחת אני לוחץ את הצד החיצוני. אני מעט מגזים בשביל שתבינו, ויכול להיווצר עוד איזה גרד קטן, פשוט עושים לו מחיקה. זה נקרא טייפינג, זה הדבקה. אנחנו עדיין לא ממלאים את השכבה הזאת. לגבי ברגים, הברגים שקועים בעומק של כ-2 מילימטר על פי הביט. לוקחים חומר, לא משנה לאיזה צד אתם עורכים, את הניגוב האחרון אתם עושים בכיוון נגדי, הפוך, אותו דבר. ירדנו למטה, אנחנו מותחים סנטימטר מעל הרצפה, אנחנו מבצעים חיתוך בעזרת או השפכטל או אחד מהם שיש לנו את המידה. עכשיו, הזנב הזה נורא מעצבן ויפריע לכם. אתם לוקחים חתיכת חומר, מניחים אותו פה מעל האזור שאתם גומרים ומדביקים אותו הצידה בשביל שתוכלו להמשיך למרוח את התפר בנוחות. עכשיו, כמובן להקפיד שהירייה מונחת במרכז החיבור. נמשיך עוד פעם, 2/3. המקצוענים יעשו כבר את הכל. אתם יכולים ללכת שלב. אני מנגב את העודף של מה ששמתי פה וממשיך לבצע סחיטה. שכל פעם אני מנגב את העודפים, אני שם אותם פה כי פשוט אם אני אקח כל העודפים יפלו לנו על הרצפה, אנחנו לא רוצים את זה. ופעם אחת, בגלל שיש לנו פה חיבור, הייתה לנו פה איזו הפסקה, אני נותן פעם אחת גם הפוך, ואני מגשר על העודפים עוד הפעם. החצי הפנימי באוויר, חצי הפנימי באוויר, ממשיכים למטה עד לרצפה. מתחילים מלמטה. אם אנחנו נתחיל מפה, אנחנו נוריד את החומר על הזה, נאסוף את כל האבק, אז תמיד את החלק האחרון מתחילים פה, משלימים את החיבור, מורידים את הסרט, נותנים לו טיפה לחיצה, לא יותר מדי, וסחיטה כמעט עד הסוף. שוב, מה שעשינו למעלה, אנחנו עושים למטה. בעדינות בשביל לא לקרוע את הירייה. אם טיפה זה עלה, עוד הפעם, אתם רואים מה אני עושה? אני לא מגיע לרצפה, אני נותן לו מין זווית כזאת.
אפשר לגמור את הכל ויש לנו את הפינה. טוב. מניחים לזה להתייבש. הפיבר הוא הרבה יותר אוורירי מהסרט נייר, זה ייבוש מהיר יותר, הרבה יותר מהיר. סביר להניח שזה יתייבש לנו במהלך הצילומים. אם אנחנו נשאר פה יותר מדי, אז אנחנו נדגים על זה, אם לא, אז על תפר אחר. יש לנו פה מצב של בורג שהיה באוויר. פספסנו את הפרופיל, נוצר לנו מין בליטה של נייר כלפי חוץ. אתם לא יכולים למרוח את זה, כי זה יישאר בולט. מה שאתם עושים, אתם לוקחים את החלק האחורי, זה מיועד בדיוק לזה, ולוחצים את זה בפנים, ופשוט יצרתם בור. ורק אז אתם יכולים למרוח אותו, ולהשלים את כל הברגים שיש לנו. פה פס של טייפינג שהוא כבר יבש, במקום אחר עברנו. ועכשיו אנחנו נעשה עליו את השכבה הראשונה, מה שנקרא בעגה המקצועית יד ראשונה. יד ראשונה שפכטל. לוקחים חומר, משתדלו לרכז אותו באמצע, מניחים אותו מלמעלה ומושכים את החומר. עכשיו תשימו לב מה אני עשיתי במשיכה. במשיכה שאני עושה את הפעולה הזאת, אני רוצה להשאיר חומר, אני לא רוצה לגרוף אותו. מה שאני עושה, אני מוריד את הידית השחורה, ידית האחיזה, כמה שיותר לכיוון הלוח. ואז אני משאיר את החומר. לפעמים אפילו אני מרים את האצבעות שלי, שזה לא זה יפריע. זה ממש בהגזמה מה שאני מראה לכם. אם אני רוצה לגרוף חומר, אני מרים, ואני עושה את הפעולה הזאת. אם אני רוצה להשאיר חומר, אני מוריד את הידית, ועושה מילוי, ופה אנחנו עושים את אותה הפעולה, זוכרים? אני לוחץ רק חצי, בשביל למחוק את הדפנות, שיהיה לי 0. ממש מעבר חלק. אותו דבר בצד השני. ומאחר ואני דחפתי חומר טיפה פנימה, מה שנשאר לי רק זה לאפס אותו שוב, ובזה נגמר הסאגה של היד הראשונה. יורדים מהסולם, ממשיכים הלאה למטה. בכל פעם שאני מסיים עם השכבה הבאה, אני עולה מעט על השכבה שהייתה. עכשיו אנחנו כבר באמצע. באמצע אפשר לעשות. זה עניין של נוחות ושל פרקטיקה והרגל. אפשר לעשות את הפעולה הזאת מלמעלה למטה. אפשר לעשות את הפעולה הזאת תלוי בכם, מה שלא. עכשיו, נוצר לנו פה התפר, שכבה, מגיעים מהצד עם לחץ מתון. לא תמיד זה מצליח בפעם הראשונה, עושים את אותה הפעולה. ואתם רואים חיבור פחות או יותר מושלם. גם אם יש לכם פגם קטן, עזבו אותו, יש לנו שכבה נוספת, אין טעם להתעסק עם כל קשקוש, עכשיו אנחנו לא נצא מזה אף פעם, אבל לא דברים מוגזמים. עוד פעם אנחנו נסיים את התחתית מלמטה למעלה. ואותו רעיון. כל הזמן לכדרר את החומר למרכז. החומר נפתח לנו על הידית. כל הזמן לכדרר אותו. עכשיו, יד ראשונה. פה יש לנו יד ראשונה יבשה כבר. אנחנו נעשה עליה יד שנייה. תראו, השכבה הזאת היא השכבה כמעט המכריעה. בכל שכבה שאנחנו עושים, אנחנו פותחים את המשק. עכשיו אנחנו נגיע כמעט לחצי מטר. חומר מהאמצע. החומר נדבק, אז אין לנו בעיה. מניחים, מנגבים. אנחנו עושים עכשיו את השכבה של היד השנייה. יש לנו פה יד ראשונה, כמו שעשינו עכשיו, יד ראשונה שהיא כבר יבשה. בין שכבה לשכבה אנחנו מחכים לייבוש מוחלט. לא רק שאנחנו מחכים לייבוש מוחלט, יש כמה דברים חשובים להגיד בנושא הזה. ראשית, אתם לא מפעילים שום אמצעי חימום כזה או אחר בשביל לזרז את ההליך. נותנים לו להתייבש מעצמו, אפשר לפתוח חלונות, אפשר לפתוח מזגן מייבש.
אבל לא אמצעי חימום, מפזרי חום ותנורים למיניהם, זה מייבש רק את השכבה החיצונית. השכבה החיצונית הפנימית נשארת רטובה, מה שגורם לסדיקה. לא מערבבים בין השכבות קלסימו ופוריפילה. קלסימו ופוריפילה זה אבקות שמבוססות על גבס, ושפכטל אמריקאי מבוסס על גיר. היצרנים לא ממליצים לערבב בין השכבות, תשימו לב. התחלתם עם קלסימו, תסיימו את הכל עם קלסימו. אני ממשיך. שפכטל 10 אינץ' רחב יותר, כי אנחנו פותחים את המשק. מניחים כמות נדיבה מלמעלה. שימו לב, הידית שלי יורדת לכיוון הקיר, ועוד מנה אחת באמצע. אם זה לא הספיק החומר, נותנים עוד הפעם באמצע. אם יש לכם חלקיקים, כמו במקרה הזה, לוקחים אותם ומוציאים אותם מיד. נוצר לנו עיבוי פה, אנחנו עוד הפעם מוחקים את זה על ידי הלחיצה הזאת שרק החצי. ובאמצע אנחנו עושים את הפעולה שעשינו פעם אחת באמצע, פשוט כאן אנחנו צריכים לעשות את זה בפעמיים. זה לחץ מתון, פעם אחת פה ופעם אחת פה. כאשר היד שלנו, עוד הפעם אנחנו מורידים כמה שאפשר את הידית לכיוון הקיר. לא מרימים, מורידים. אוקיי. נמשיך לעשות את אותה פעולה, למטה. פעם אחת מכל צד. יש לנו לכלוכים, נוריד אותם. ושוב, ספיגה, ואני נכנס למחוק את החיבור מלמעלה ולהקפיד כל הזמן שהידית תהיה נמוכה. זה מה שנקרא קריסטל. זה מקובל לעשות את זה על כל השטח. מה זה יד שלישית? אני לא אדגים את זה פה, זה עין רוח אם אני מדגים את זה גם על לוח רגיל. זה פשוט לוקחים את החומר ומושכים אותו. ומוחקים אותו. עכשיו אתם לא רואים אותו, כשהוא יתחיל להתייבש, אתם תראו פה לבן. פשוט לוקחים את החומר וסוחקים אותו עד הסוף. וזה משאיר שכבה ממש דקה, אבל היא מגשרת לנו על כל מיני תקלות שלא ראינו בדרך, שריטות, שקיעות, קשקושים, עניינים. זה היד השלישית, המטרה שלה. ואם אנחנו עושים את זה על כל השטח, המטרה היא פשוט לעשות שכבה אחידה של אותו החומר, שכל השטח יהיה עם אותו סוג החומר, שפכטל אמריקאי, ואז בצבע
ממש רואים אחידות. זה מקל. יד שלישית. והיינו הך, אם אתם בחרתם לא לעשות על כל השטח, אותה שכבת 0 הזאת, אתם עורכים אותה על האמצע. בדרך כלל זה על האמצע, אתם לא צריכים יותר מזה. שכבת 0. עושים את זה עם חומר דליל יותר. מערבבים טיפה מים, אני כבר עשיתי את זה לפני כן. יש חומר יהודי ליד שלישית, הוא דליל, נמרח, בקלות. זהו. הלאה.